כבר הפליגו חכמינו למי שיש בידו למחות ואינו מוחה, וגזו דינו להתאפס בעוון החוטאים. אמרנו, במדרש אחד. במדרש אחד. אמרו, היו שריה כאיילים. היו שריה כאיילים. מה האיילים הללו בשעת שרף, הופכים פניהם אלו תחת אלו? כך היו גדולי ישראל, רואים דבר עבירה, הופכים פניהם ממנו. לא נותנים הוכחה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תבוא השעה ואני אעשה לכם כן. גם אני אתנהג אתכם באותו דרך. זה פשוט. זאת אומרת, להפוך פניים מהם. הבנת שהשם לא אכפת לו מהם. זה פשוט. כי מי שאוהב את חברו, אי אפשר לו לסבול שהם מכים את חברו או מחרפים אותו, וודאי שיצא לעזרתו. מי שאוהב שמו יתברך, לא יוכל לסבול ולראות שיחללו אותו, חס וחלילה, ושיעברו המצוותם. ומה שאמר שלמה, עוזבי תורה יהלו רשע ושומעי תורה יתגערו בם. כי אותם שמהללים רשע ברשתו ולא יוכיחו על בניו מומו, הנה הם עוזבי התורה ומניחים אותה שתתחלל חס וחלילה. אך שומריה המתחזקים מהחזיקה, ודאי שיתגרו בהם ולא יוכלו להתאפק ולחריש. אמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, חפץ עברות אפיך וראה כל גאה והשפילהו, ראה כל גאה הכניעהו, והדוח רשעים תחתם. בקיצור, בשני מילים, אדם צריך להילחם מלחמות השם, כמו שעשה פנחס, להיות קנאי לדבר השם. אתה רואה דברים לא טובים, תגיד להם. ראיתי, אבל אמרתי לכם את זה אולי, ראיתי במשנה ברורה הוא מביא שזה מדובר באנשים רגילים. אבל אם אתה יודע שהוא מחלל שבת בפרסיה, מה תוכיח אותו? תעשה יותר גרוע, הוא לוקח את האופנוע דווקא בשבת מרעיש אותו. עזוב אותך. שעושים צ'אבס, שבס, אין טעם בזה. בישראל יוצאים להפגין, אל תפגינו, עזבו אותם. אלה רשעים, זה רק נהיה יותר רע. אז הם מתגרים בכם, אתם בהם, זורקים אבנים, פוצעים, מה יצא מזה? אז תזכרו את הכלל, תביא את המשנה ברורה ותקרא אותו בהלכות יום הכיפורים, שמדבר על תוכחה. זה דווקא ביחד, יסוד גדול. מתי אומרים את הכלל שצריך למחות? שיש סיכוי שיקבלו. אבל אם אתה רואה את המחללי שבת בפרהסיה, שהם לא מתחשבים בהלכה, לא כלומר, מה תוכיח אותם? מה תוכיח אותם? הלכות יום הכיפורים. כן, הוא אומר את זה. אמרנו את זה בהתחלה, זה היה, אני זוכר, בהתחלה של הלכת לבקש מחילה. בהתחלה, שיפייס אדם, כן, הנה כאן. ושישית, זה יפייס בן אדם. כן, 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 כאן הוא אומר את זה. ביאור ההלכה מביא. שאם אתה יודע שהוא לא שומע לך ולא שום דבר, אין עניין, אין העניין הזה. זוכרים את זה או לא? קראנו שם... מה? אני לא זוכר שקראנו. קראנו את זה בביאור ההלכה, שהוא יש על היהודים האלה. אני זוכר שבינו מהחזוני שזה יותר קלקול. דבר אחר, כן. שיפייס אדם כאן. עניין של להוכיח, או אולי שאנשים רגילות לאכול על בין השמשות שמה. שאנשים רגילות לאכול לא למחות בידם, כן, שמה קראנו את זה. נשים שאוכלות עד, נשים שרגילות לאכול עד שעה מאוחרת, אל תתן להם מוסר. הנה כאן, נצאתי את זה. כאן, לפה. אני
משנה ברורה. תפ"ח. חייב להוכיחו. ובסמך חסידים סימן תפ"ג בכתב, דווקא איש אל אחיו שליבו גס בו. אבל אם היה איש אחר שאם יוכיחן ישנאנו וינקום ממנו, אין לו הוכיחו. וואו. בעולם ידעו עד המקום רבו כשמקבל את הוכיחתו, אם לאו על ידעו. עד שיקנו, ראיתי בספר החינוך במצווה הראש המתת, וזה לשונו, מה שאמרו שחיוב מצווה זו על הכאה, כלומר שחייב המוכיח להרבות הוכחתו על החוטא עד שיהיה קרוב החוטא להכות את המוכיח חיים שמות. כן, תמשיך. מדבר שאם הוא מחלל שבת בפרסיה. עכשיו... אני רואה אתם יודעים את זה. אם היה מחלל שבת בפרסיה, אין את הדין הזה של להוכיח אותו. גם יש להם רעה עליי. הנה, לפני זה אולי קצת. כאן. אם בסדר שמסתדרים מה זה דבר אחד, הנה כאן. בהתחלה. מוכים בידם, עין בביקי יוסף שמצדד לומר, וזה דבר חדש. עד כאן לא אמין את זה, ודבר המפורש בתורה צריך למחות אף שיודע שלא יקבלו. היינו רק, רק עד שינזוף בחוטא, מכאן מהידה חסור לך. רק שידנו תקיפה לעוברים למחות בהם בחזקת היה. אבל כשאין בידינו כוח להפרישם, אין מחויב להוכיחם, כיוון שיודע שלא יקבלו. לכן מדברי הסמה כמובן במגן ברם משמע לבזה, אף שאין נתפס בחטא, מכל מקום יש על החיום מצד המצוות, עשה דה הוכחה. מביא. סברה נכונה. אין חיוב להוכיח אדם שאתה יודע שרק יקפור יותר. הוא הולך באוטו עם המכונית שלו, אתה צועק שבס, עושה יותר רעש, וזורק אבנים. אין מצווה להוכיח אותם. הבנת? אין בזה שייכת תוכחה באנשים שמחלל לשבת בפרסיה, מה שייך, מה שייך. אני חושב שהרב עובדיה גם יש לו דיבור על זה. נקרא את זה גם כן. טוב, נמשיך הלאה. אבל הכוונה היא שאתה כואב לך שעושים נגד התורה, כמובן שאתה הולך ומוחה בידם. אבל אם אתה יודע, כמו היום בימינו, שרק יוצא מזה רע, ונהיה שנאה וקנאה, מה איזה טעם יש לזה? מה הדרך הנכונה? אם הוא אדם שאפשר לדבר איתו בלשון יפה, דבר איתו, תגיד לו, תשמע, אתה יהודי, צריך לשמור. אבל אם אתה יודע שזה לא ישמע ולא כלום, אל תלך ואל תגיד לו שום דבר. רק יבוא ההפך מזה. כן. המשך. והנה, באנו עד הנה החסידות. מה שתלוי במעשה, באופן העשייה, וראית תלוי בכוונה. אבל דיברנו גם כן למעלה בעניין נשמע, ושלא ישמע למדגותיהם. אמנם ודאי שמי שמתכוון מעבודתו לטהר נפשו לפני בוראו למען תזכה לשבת את פניו בכלל הישרים החסידים, לחזור בנוח משם, לבקר בחלון, לקבל הגמול אשר בעולם הבא, לא נוכל לומר שתהיה כוונה זו רעה. אכן, לא נוכל לומר גם כן שתהיה יותר טובה. אדם אומר, אני לא עובד את השם בזמן שיהיה לי גן עדן. זה לא רע, אבל זה לא התכלית. כי עד שהאדם מתכוון לטובת עצמו, סוף סוף עבודתו לצורך עצמו. אך הכוונה האמיתית המצויה בחסידים אשר טרחו והשתדלו להשיגה, הוא שהאדם עובד רק למען אשר כבודו של האדון ברוך הוא יגדל וירבה. וזה יהיה אחר שיתקבל באהבה אליו יתברך, יחומד ומתאבד אל הגדלת כבודו ומצטער על כל שימאת. זה כמו מרן, רצה למות על קידוש השם. לעשות את המצווה הזאת בכל לבבך ובכל נפשך. כי אז יעבור עבודתו לתכלית זה, שלפחות מצידו יהיה כבודו יתברך מתקדם. ויתאבד שכל שאר בני האדם יהיו כמו כן. ויצטער ויתענך על מה שממעטים שאר בני האדם, וכל שכן על מה שממעט הוא עצמו בשוגג ובאונס או בחופשת הטבע, אשר קשה לו להישמע מן החטאים בכל עת. עניין הכתוב, כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. דבר זה ביארו בתנא דאליהו זכור לטוב ואמר כל חכם מישראל שיש לו דבר תורה לאמיתו, מתענך על כבודו של הקדוש ברוך הוא ועל כבודן של ישראל כל ימיו, ומתאבד ומצר לכל ירושלים ולכל בית המקדש ולישועה שתצמח בקרוב ובכינוס הגלויות, זוכה לרוח הקודש בדבריו. נמצאת על המת, שזאת היא הכוונה המעולה, שהיא רחוקה לגמרי מכל הנעת עצמו, ואינה עד לכבודו של מקום וקידוש שמו יתברך, המתקדש בביותיו בשעה שעושים בצונו. ועל זה אמרו איזו חסיד המתחסד עם קונו. כן, מה הכוונה עם קונו? זאת אומרת, לתת, לעשות דברים טובים לקדוש ברוך הוא. הבנת? לשמו. זה מה שהוא אומר. תעבדו את השם לשמה. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב. זאת אומרת, אתה תקבל שכר, אבל לא זאת המטרה.
אתה צריך לומר, גם אם לא היה שום שכר, הייתי עושה את זה. לא פעם אמרו על הרגושו והיה מסתפר, היה לומד בתשעה באב. הוא לא, איך אתה לומד? איך לגיינה בשבילה, שאני אוהב את התורה, רוצה לעשות רצונה. הוא לא עשה נכון. איך אמר לו החזון איש? אמר לו, אנחנו חיילים של הבורא. אומר לך, לא, אל תלמד. היה נגד זה. אבל מרן, שישאף למות על קידוש השם, קראנו, אתם זוכרים? שלמה, שלמה מולכו. מחר נמשיך.